שלח לנו מנהיג אמיתי, שלח לנו מנהיג רחמן, שלח לנו רואה נאמן, שיוכל לנהוג אותנו ברחמים כמו משה רבנו. הרבים ובחסדיך הנפלאים, תקרבנו קרבנו, אוי אבא תקרבנו למנהיג אמיתי, ונזכה על ידי זה לאמונה אמיתית בשלמות. שלח לנו מנהיג אמיתי, שלח לנו מנהיג רחמן, שלח לנו ברחמים כמו משה רבנו. תצילנו, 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 תצילנו ממנהיגים של שקר שנקראים נביאי שקר, וננצל על ידי זה, ננצל על ידי זה שרבים כמו משה רבים.